שמעונה אחר בית ישראל עם עבורותינו עבורות אבותינו. מה היה היום שם? כמה שם מופיע? 1900 ו... 1952. אנחנו מונים לחורבן בית מקדשנו ולשריפת היכלנו ולגלות יחידת עוזנו. ולפילת עטרת לי, לפילת עטרת ראשנו. איי, ולפיזור אב הקודש בירושלים עיר הקודש. אוי לנו על גלות השכינה. אוי לנו על חורבן בית המקדש. אוי לנו על שריפת התורה. אוי לנו על עריקת הצדיקים. אוי לנו על צערו של משיח. היום, 1952 שנה. לחורבן בית מקדשנו.